בעזרת השם נראה כמה נקודות, כמה עניינים שמובא כתוב בפרשת השבוע שלמדנו, שקראנו בשבת, פרשת בהר. פרשת בהר מתחילה ממצווה שכולנו מכירים אותה, שמענו עליה, שהקדוש ברוך הוא אומר, מדבר השם אל משה בהר סיני לאמור, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם ושבתה הארץ שבת לשם. יש כזה דבר שנקרא שנת שבתון. מה זה שנת שבתון? שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך, ובשנה השביעית שבת, תודה רבה. ובשנה השביעית שבת שבתון לשם, יהיה לארץ, שבת לשם. סדרה לא תזרע וכרמך לא תזמור. נתבונן קצת במצווה הזאת, שבעזרת השם בשנה הבאה זה שנת שביעית. אז זה נקרא שבת, שנה שהיא שבת לשם. מה זה אומר? הלכה למעשה, מה זה אומר שנת שבתון, שבת לשם? התורה מצווה עלינו, אדם יש לו שדה, קרמים, תבואות וכן הלאה, אז כמובן אדם כל השנים הוא עובד על זה, דואג לזה, מטפח את זה. כשמגיעה השנה השביעית התורה אומרת כמה הלכות שקשורות לעבודת האדמה. דבר ראשון, לא עובדים בשדה, אין עבודות בשדה. מה יהיה? מה יהיה עם כל התבואה? מה יהיה עם הפירות, הירקות? מה יהיה עם זה? הקדוש ברוך הוא אומר, זה עליי. זה עליי, אל תדאגו. בשנה השביעית אוכלו מה שהיה בשנה השישית. מה נאכל בשנה השמינית? כי בדרך כלל אוכלים את התבואה והפירות שנה אחרי שעובדים. אומרת התורה, וציוויתי את ברכתי בשנה השישית, לשנה השביעית ולשנה השמינית. אז אוכלים שלוש שנים. יש מצבים שנתיים או שלוש שנים, הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדאגו, אני אתן לכם. אבל לחקלאי, לבעל השדה, אסור לעבוד בשדה. זה דבר אחד. באופן יחסי, זה עוד דבר קל. זה עוד באופן יחסי דבר קל. מה ההלכה היותר קשה בהלכות שביעית? אומרת התורה, השביעית תשמתנה. מה הכוונה השביעית תשמתנה? השדה שלך, כתוב בטאבו שאתה הבעלים של זה. הכל יש שם גדרות, שומרים, שערים, הכל זה שלך. מי יתקרב לפה? יש לך מגדלי שמירה, יש לך כלבים ששומרים, אף אחד לא בא לשדה שלך. בשנה השביעית התורה מצווה עלינו, מצווה על בעל השדה, אתה פותח את השערים ואתה כותב על מעל השער אפקר, וכל מי שרוצה כמוך בדיוק יכול לבוא ולקטוף. כמה מותר לקטוף לכל אדם? כדי סעודה. מותר, כל בן אדם יכול להיכנס לשדה, יבואו 100 איש ויכולים לבוא לקחת מהשדה שלך כמספיק לסעודה שלהם באותו היום. כמה מותר לקחת לבעל השדה? בדיוק כמו לכל אחד, רק כדי סעודה באותו היום. אתה מפקיר את הכל, אתה מפקיר את כל השדה, שנה שלמה, אין לך שום זכות של בעלות על השדה הזה. השדה הזה במשך שנה שלמה זה הפקר לכל. אומרים חז"ל, מכאן למדו דין של הפקר. מה זה דין של הפקר? זה המקור, מכאן לומדים את זה. אדם יש לו רכוש, אדם יש לו מטלטלים, או קרקעות, יכול האדם, יש לו רשות, התורה מגלה לנו, יש לאדם רשות, לעמוד ולהפקיר את זה. כל מי שרוצה יכול לבוא ולקחת את זה. זה המקור, מכאן לומדים. אז למדנו דין, דין שנקרא הפקר, שבשנה השביעית, הקדוש ברוך הוא מצווה עלינו, תפקירו את השדות שלכם, אין לכם שום זכות, אין לכם שום בעלות על השדות הזאת. אתם, שמותר לכם לעשות בשדה הזה, מה שלכל אדם מותר. אם קצת נתבונן בדבר, זה אחת המצוות הכי קשות לקיים. מדוע? כשאדם יש לו רכוש, אדם יש לו, גם אם זה רכוש בנב ענד, זה מה שנקרא מטלטלים, או אם יש אדם יש לו רכוש בקרקעות, טבע האדם להרגיש התקשרות והתחברות עם הרכוש שלו. זה הבעלות. הבעלות זה בעצם איזה סוג מסוים של התחברות והתקשרות עם מה ששייך לאדם. בוא נראה, אדם שיש לו דבר שהוא אוהב, בוא נראה שמישהו יעז להתקרב לדבר הזה. בארץ זה גם קיים, אבל פחות. בארצות הברית זה ידוע, לבן אדם, בארצות הברית יש.
אישה, בית בכלא ומכונית. עכשיו, זה, תמיד יש ספק מה הדבר הראשון. אצל הרבה אמריקאים הדבר הראשון זה המכונית. המכונית זה נקרא כזה, זה מין פסגה כזאת של חלומות. זה, עכשיו, מישהו שיבוא, זה פעם דיברתי עם איזה יהודי שגר בארצות הברית, הוא אמר, אני מוכן לתת, באמת הוא האיש חסד. הוא באמת איש חסד, הוא תורם הרבה כספים, ונותן. הוא אומר, אבל אני רוצה לראות מישהו שיבוא ולהתקרב למכונית שלי. הוא לא ייתן לבן אדם לעשות סיבוב במכונית שלו. זה למה? מה הסיבה? הסיבה היא הבעלות. האדם מרגיש שהדבר הזה שייך לו בנפש האדם, האדם מתקשר עם החפצים שלו, עם הציוד שלו, עם הקרקעות שלו, עם הרכוש שלו, באופן כזה שקשה לו מאוד מאוד להיפרד מזה. זה חיבור נפשי מאוד חזק. מה התורה באה ומצווה לנו? התורה אומרת לנו דבר שהוא הפך גדול מאוד של טבע האדם. של טבע האדם. אם אדם רגיל מתקשר עם הרכוש שלו, כל שכן חקלאי מתקשר עם הרכוש שלו. סיפר לי פעם ידיד שלי, שהוא חזר בתשובה, אבל הוא היה חקלאי הרבה שנים. הוא אמר, אתה יודע מה זה קרקע? אתה יודע מה הקשר בין חקלאי לקרקע שלו? חקלאי נמצא בהרבה תקופות של השנה, בין 12 ל-18 שעות בשדה. כי השדה דורש את זה. השדה דורש את הטיפול, הטיפול מאוד אינטנסיבי. אז החקלאי מרגיש כזה התחברות עם הקרקע. באה התורה ואומרת לנו, מצווה עלינו, מצווה מאוד מאוד קשה. אתה שש שנים תזרע שדך ותזמור כרמך, התחברות מאוד גדולה, תוותר על הכל. זה לא שלך. קח את הרכוש שאתה הכי קרוב אליך, משם הפרנסה שלך, משם ההתחברות הנפשית שלך, תוותר על זה, זה הפקר לכל. זה לעשות פעולה שהיא מאוד מאוד הפך טבע האדם. ועל זה חז"ל אומרים, מכאן לומדים בכלל דיני הפקר, שאדם יכול להפקיר את הרכוש שלו. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, כל מצווה של התורה יש לה שורש רוחני. יש לה איזשהו תיקון בנפש רוח נשמה של האדם. ולכן המצוות זה לא איזשהו פעולה, איזו פעולה חיצונית כלשהי, תעשה את זה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה תקבל שכר, זה לא כך. אלא עצם המצווה פועלת בתוך נפש האדם איזשהו תיקון מאוד גדול. אומר רבי נתן, מה השורש של מצוות שביעית? מה זה פועל בנפש? אומר רבי נתן, במצוות שביעית, אדם חוזר לשורש שלו כפי שהיה לפני בריאת העולם. יש פה בחינה, אבל לא בשלמות, אבל יש פה בחינה שאדם מקבל הערה מהשורש שלו שהיה לפני בריאת העולם. ואת הנקודה הזאת אנחנו קצת צריכים להבין. מה הכוונה שאדם מקבל הערה מהשורש שלו לפני בריאת העולם? מה זה בכלל אומר הדבר הזה? איזה שורש היה לנו לפני בריאת העולם? מה המושגים האלה בכלל באים ללמד אותנו? יש, כמו שיש הפקר של רכוש, יש כזה דבר תיקון שנקרא הפקר ברוחניות. להפקיר את שהאדם יפקיר את עצמו ברוחניות, אומר רבי נתן, וזה השורש של מצוות השמיטה. עכשיו קצת נסביר את הנקודה הזאת. מה זה המושג הזה? הפקר ברוחניות. אומר אחד מגדולי תלמידי רבנו הרי הקדוש, הרשש, הוא מסביר יסוד בתיקון העולם. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מבריאת העולם, מחטא אדם הראשון עד הגאולה, כל הזמן אנחנו בעצם מתקנים, אנחנו מתקרבים, כל שנה אנחנו מתקרבים לתיקון. מסביר הרשש שכל שבע שנים יש מהלך של תיקון, שעכשיו זה מדרגה אחת שאנחנו מתקנים בשבע שנים, וזה מסתיים בשנת שמיטה. שנת שמיטה היא המעבר לעולם רוחני חדש, למדרגה רוחנית חדשה. וכך זה חוזר שבע שנים זה חוזר כל מבריאת העולם ועד הגאולה. לכן כל שנת שמיטה העולם, הכוונה העולם זה נשמות ישראל, זה התיקונים הרוחניים, עולים למדרגה חדשה. אומר רבי נתן, לעלות למדרגה חדשה אתה חייב לעבור דרך השביעית, דרך המושג הזה שנקרא הפקר ברוחניות. עכשיו קצת נתבונן מה כוונת הדברים. כאשר אנחנו חיים פה בעולם הזה, וברוך השם גם משתדלים, כל אחד בדרך שלו משתדל בסך הכל לעשות דברים טובים וללכת בדרך טובה ונכונה. ואז באופן טבעי, והתורה אדרבה, התורה מצווה לנו את הדבר הזה, התורה אומרת לא לתוהו ברע, לשבת יצרה. התורה אומרת לנו, בין היתר גם תבנה את העולם. מה זה לבנות את העולם? לבנות את העולם זה להקים משפחה, שאדם ידאג לפרנסה, שאדם ידאג לחברה שלו. אתה גר בעיר, אז אתה צריך גם לדאוג לענייני העיר.
להקים בה את כל הצרכים של העיר, אם זה מוסדות לימוד, אם זה... זה לא שבאופן אישי אדם צריך לעשות את זה, אבל יש אחריות על כל אחד להשתתף בעשייה הזאת, כי הקדוש ברוך הוא בעצם רוצה שאנחנו נבנה בין היתר חברה, חברה מתוקנת. וחברה מתוקנת, חברה מתוקנת, זאת אומרת שבעצם יש דברים לעשות. לכן כל אחד מאיתנו צריך שיהיה לו בית, צריך שיהיה לו פרנסה, אחר כך יש ילדים, אז הילדים צריכים לדאוג איפה הם ילמדו, וכן הלאה, צריך בית כנסת, צריך מקוואות, וכן, כל מה שאנחנו צריכים. כשאנחנו פועלים בזה, וזה דרך החיים שלנו, אז באופן טבעי האדם מתחבר ומתקשר עם המציאות שבה הוא נמצא. ואנחנו לא יודעים את זה, לא תמיד אנחנו שמים לב לזה, אבל צריך לדעת, האדם יש לו הרבה מאוד ביטחון מהדברים שיש לו. זה שלאדם יש בית, משפחה, חברים, ידידים, פרנסה, עבודה וכן הלאה, כל המסגרת הזאת נותנת לאדם הרבה מאוד ביטחון בנפש. לפעמים קורה משהו, אז אנחנו לא שאנחנו מודעים לזה, אבל אפילו לא בצורה מודעת. אפילו לא בצורה מודעת. עצם העובדה שיש בית, זה כבר מאוד מרגיע אותנו. בסדר, עכשיו יש פה איזה בעיה, אני מתמודד עם איזה בעיה, אבל אני יודע, יש לי לאן לחזור. יש לי משהו שיגן עליי, משהו ש... יש בתוך הבעיה הבעיה בבית, אז המסגרת של העבודה. בסך הכל, המסגרות של החיים שלנו, הם מקנים לנו תחושה של ביטחון. אנחנו לא חיים במדבר, אנחנו לא חיים באיזה חלל פנוי. כל קשר שיש לאדם עם מישהו, אם זה בני משפחה, אם זה חברים, ידידים בעבודה, זה נותן לנו תחושה טובה, זה מרגיע אותנו, זה נותן לנו איזה תחושה של ביטחון. התחושה הזאת היא הכרח המציאות שהיא תהיה. זה חייב להיות. ככה נפש האדם, ככה נפש האדם בנויה, בצורה כזאת שיהיה לנו ביטחון מהדברים. אבל עם כל זה שזה הכרח המציאות, ועם כל זה שזה גם נעשה ונבנה, בסך הכל בדברים טובים, התורה מצווה עלינו לבנות בית, לשאת אישה, לבנות בית, לדאוג לילדים וכן הלאה. זה הציווי של התורה, אנחנו לא עושים פה דבר נגד התורה. אדרבה, אנחנו עושים את רצון השם. אבל עם כל זה, עם כל זה, יש חסרון מסוים בכל המהלך הזה. מה החסרון? החסרון הוא שזה נותן לנו ביטחון. מצד אחד, מה רע בביטחון? הפוך, דבר טוב שיש ביטחון. נכון שזה דבר טוב שיש ביטחון, אבל הביטחון הזה במדרגה קצת יותר גבוהה, קצת יותר רוחנית, הוא גם מהווה ונהיה לחיסרון. איזה חיסרון? חיסרון במה? ברגע שלנו יש את הכל, או פחות או יותר, פחות או יותר את הכל, זה נותן לנו את הביטחון, זה מסתיר לנו את הביטחון בקדוש ברוך הוא. מדוע? כי ברגע שהאדם, יש לו דברים פה בעולם הזה שהוא בוטח בהם, והוא סומך, וסומך בדעתו על זה, באופן טבעי, הוא פחות מרגיש צורך לסמוך על הקדוש ברוך הוא. כשאדם אין לו מה לאכול בבית, אז אם יש לו אמונה, אז הוא יתפלל טוב טוב לקדוש ברוך הוא שימלא את חסרונותיו. אבל אם אדם יש לו כל חודש, ברוך השם, משכורת קבועה $5,000, פעם בשנה עושים מאזן של החברה, נותנים לו עוד איזה 30-40 אלף דולר, זה, בן אדם כזה יהיה לו מאוד מאוד קשה לבקש מהקדוש ברוך הוא מעומק הלב, תביא לי את הפרנסה שלי. לפרט אם זה כבר 20 שנה הדבר הזה, אז מה אני צריך לבקש מהשם? הכל בסדר, אין פה שום בעיה. וזה גורם, במקום מסוים, זה גורם לחסרון, התקשרות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה איזשהו מסך, זה עושה איזשהו מסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, שבאמת אין בזה עבירה חלילה. זה הכל תורה, זה הכל מצווה וזה כל דרך השם. אבל מדי פעם בפעם צריך לתקן את דרך השם. מה זה לתקן את דרך השם? להגיע למדרגה יותר גבוהה של התקשרות והתחברות עם הקדוש ברוך הוא. של האמונה והביטחון שלנו בקדוש ברוך הוא יהיו במקום יותר גבוה. איך עוברים ממדרגה למדרגה? וזה הסוד של השביעית, שצריך לעבור למדרגה רוחנית יותר גבוהה, שמשביעית לשביעית אנחנו צריכים להגיע לאיזושהי בחינה של אמונה והתקשרות והתחברות עם הקדוש ברוך הוא במקום יותר פנימי. איך אנחנו יכולים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא במקום יותר גבוה, במקום יותר פנימי, עם הכל בסדר? אבל ברוך השם, ברוך השם יש בית, יש עבודה, יש סדר לימודים, יש לי את החברים שלי, יש לי איזה בעיה, אני יודע תמיד למי לפנות, אני יכול לפנות, חברים שלי טובים, מקשיבים,
בממון, אדרבה, אני עוזר לאחרים, צדקה, חסד אני עושה, הכל בסדר. איך האדם מהמצב הזה יגיע למקום של אמונה יותר גבוהה בקדוש ברוך הוא, של התחברות יותר גבוהה לקדוש ברוך הוא? אומר רבי נתן, זה הסוד של השנה השביעית. והשביעית תשמתנה, שבת שבתון לשם. מה זה שבת שבתון לשם? אומר רבי נתן, שדרכו של הקדוש ברוך הוא, כשהוא רוצה להעלות את האדם, הוא לוקח לו את הביטחונות שלו, לוקח את האחיזות שלו. מה שהיית כל כך רגיל לסמוך על זה ולפתור בזה, וזה לא חייב להיות בכל המציאות החיים, כי זה לא צריך, מספיק שבדבר אחד, שתיים, לקחו לנו את הביטחון, אנחנו עוברים כאלה ניסיונות, כאלה זעזועים פנימיים, אנחנו עוברים בתוכנו שבלית ברירה, מה אנחנו עושים בלית ברירה? בלית ברירה אנחנו הולכים ומתחילים לצעוק לקדוש ברוך הוא. והצעקה הזאת, התפילה הזאת, הקדוש ברוך הוא מכריח אותנו להתחזק באמונה. וזה נקרא סוד ההפקר. להפקיר, שאנחנו לא יודעים לעשות את זה, הקדוש ברוך הוא עושה לנו את הדבר הזה, הוא מפקיר לנו איזושהי אחיזה. הוא לוקח מאיתנו איזה ביטחון מסוים שהיה לנו. זה יכול להיות, לפעמים לוקח מאדם את הפרנסה, לפעמים הוא עושה איזה זעזוע בתוך הבית, לפעמים הוא עושה זעזוע בתוך האדם עצמו. פתאום האדם לא יודע איפה הוא נמצא, הוא מתחיל להרגיש שזה פחדים, כל מיני תופעות נפשיות מאוד לא נעימות עוברות עליו. אבל היסוד והעיקרון של זה, שאיזושהי אחיזה וביטחון שהיה לקדוש ברוך הוא, לאדם פה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא לקח את זה מהאדם. למה? כדי להביא אותנו לחלל פנוי. מה זה חלל פנוי? חלל פנוי, אין לי את הביטחון. מה שכל כך הרבה שנים אני מורגל בו, אני כל כך רגיל לדבר הזה, ואני כל כך סומך עליו, ואני לא יודע מה קרה לבעל הבית שלי. פתאום המפעל שלי היה אחד המפעלים הכי מצליחים בכל אירופה, ופתאום אין עבודה, מתחילים לדבר על פיתורים, יכול להיות שמחר אותי יפטרו, יפטרו אותי מחר, מה יהיה? הרי לפני שהם מתחילים לפטר, כבר האדם מרגיש חרדות ופחדים. מה החרדות והפחדים? מה השורש של החרדות והפחדים? השורש שלהם זה שלוקחים מאיתנו את הביטחון שהיינו רגילים אליו. לקחו מאיתנו איזו אחיזה. האדם נכנס לפחד מאוד גדול. וזה נקרא הסוד השנה השביעית. הסוד של השנה השביעית זה שלוקחים מהאדם את האחיזה, את הביטחון שיש לו בדברים שהוא רגיל אליהם, ואז יש שתי אפשרויות. זה נקרא כל העולם כולו גשר צר מאוד. גשר, יש לו שתי צדדים. יש לו ימינה, יש לו שמאלה. אנחנו צריכים תמיד ללכת, לעבור את התאום הזה בשלום. מה זה המעבר בשלום? האדם יכול להיכנס למצבים נפשיים מאוד מאוד לא טובים מזה שלקחו לו את הביטחונות. הוא יכול להגיע לפחדים, הוא יכול להגיע לחרדות, הוא יכול להגיע לדיכאונות. לכן היום יש עבור, לפני הגאולה לוקחים הרבה את זה. עכשיו עושים הרבה תיקונים של שנה השביעית. לכן הרבה הולכים לפסיכולוגים. מי שרוצה הרבה עבודה, מי שרוצה לעבוד מעלות השחר עד צאת הכוכבים, שילך ללמוד פסיכולוגיה. היום כמעט כל העולם צריכים פסיכולוגים. כולם עוברים מצבים מאוד מאוד לא נעימים בנפש. אבל, אומר רבי נתן, זה הניסיון של האדם. מה הניסיון של האדם? האם אני שוקע חלילה בתוך הדיכאונות, בתוך החרדות, בתוך המצבים הנפשיים הלא נעימים, או שאני לוקח את הדבר הזה בדיוק לכיוון ההפוך. מה זה הכיוון ההפוך? אני רץ לשדה. רץ לשדה, ובמקום להיחלש מהמצב הזה, אני מתחזק. מה ההתחזקות? איך אדם יכול במצבים כאלה להתחזק? התחזקות יכולה להיות רק בדרך אחת. זה נקרא חבל אמונה. מה זה חבל אמונה? יעקב חבל נחלתו. מה זה יעקב חבל נחלתו? לתפוס, יש חבל. בעולם יש חבל. הוא כל פעם מתנדנד. כל פעם שאדם בשביעית, הוא צריך לחפש איפה החבל הזה מתנדנד, לתפוס אותו. החבל הזה זה נקרא האמונה, ולהתחזק מאוד, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע מחר מה אני עושה. אין לי מושג איך אתה הולך לברוא את היום מחר. היום אני רואה, הכל לא הולך לי. הכל חושך, הכל הפקר, לא הולך לי שום דבר, אין לי שום ביטחון. אני לא יודע מה הולך להיות מחר. אבל אני מתחזק בזה ושאני אומר, אני לא בורא את העולם, אני לא צריך לברוא את יום מחר. אתה בורא העולם, אתה תברא. אז אני בוטח בך שאתה תברא יום חדש לטובה. ואז האדם תופס את החבל של האמונה בכל הכוח, והמצב הזה של הקושי שאנחנו מתמודדים, הוא מביא אותנו למדרגת אמונה חדשה. מדוע? כי כל עוד הכל בסדר, והכל על מי מנוחות, האדם לא יכול להגיע למדרגת אמונה חדשה.
כדי להגיע למדרגת אמונה חדשה, חייב לעבור דרך שנת שביעית. מה זה התיקון של שנת שביעית? הפקר. שלוקחים מהאדם, לוקחים מהאדם את האחיזה שלו, את הביטחון שלו, ואז המצב הזה מכריח אותו מצד הנפש, מכריח אותו להתחיל לצעוק ולהתחזק באמונה הרבה הרבה יותר חזק ממה שהוא רגיל. המציאות הכריחה אותו. וזה הסוד של תיקון שביעית. ואחר כך, אומר רבי נתן, בזה אדם חוזר, מקבל הערה של המציאות שהייתה לפני בריאת העולם. מה הכוונה? מה הייתה המציאות לפני בריאת העולם? אומרים תלמידי רבנו הארי הקדוש, שלפני בריאת העולם, כל נשמה יהודית לא היה חסר לה שום דבר. היה לה את השלמות הכי גדולה שיכולה להיות. מי נתן את השלמות הזאת לכל נשמה? הפרנסה? מה? הבעל הבית, המפעל, העבודה? מה נתן לנו את השלמות הזאת? לפני בריאת העולם לא היה מה שייתן לנו את השלמות. לא היה שום דבר, לא היה לנו עולם שייתן לנו את האחיזה שלנו. אז מי נתן לנו את השלמות שלנו? אין עוד מלבדו. רק הוא, אחד יחיד ומיוחד, נתן לנו את הכל. מצד הקשר איתו לא היה חסר שום דבר. מה זה בריאת העולם? לברוא עלמה, לברוא מסכים בינינו לבינו, שהעבודה שלנו פה זה לחזור להתחבר איתו, מתוך המסכים ומתוך העלמה. וזה, כשאנחנו פה יש לנו אחיזה בעולם הזה וביטחון בעולם הזה, זה המסך, זה המסך בינינו לבינו. בשנת שביעית אנחנו מוכרחים להתאמץ ולהתחזק מאוד בניסיון של האמונה, ולתפוס את החבל של האמונה, זה צעקה, תפילה, התבודדות, התקשרות עם הצדיקים האמיתיים, עם חברים שאפשר לדבר איתם דיבורים של אמונה, וכל זה לחזק בתוך הנפש שלנו את העניין של האמונה. ומכיוון שאנחנו, בגלל המציאות הזאת, עולים למדרגה חדשה של אמונה מכורך המציאות, על ידי זה זוכים לקבל הערה ממה שהיה לפני בריאת העולם, מההתחברות השלמה שבין הנשמות לקדוש ברוך הוא. אנחנו ממשיכים את זה עכשיו, פה, לתוך המציאות של העולם הזה. היה צדיק מאוד גדול, צדיק מאוד גדול מתלמידי המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה גדול תלמידי הבעל שם טוב. הוא המשיך דרכו של הבעל שם טוב כמנהיג החסידות. אז הפרי הארץ היה נקרא גדול התלמידים של המגיד, מגיד ממזריץ'. כמה פעמים כבר הזכרנו אותו בעבר, רק להבין מה זה נקרא גדול התלמידים, מי היו התלמידים של המגיד. בעל התניה, רב לוי יצחק מברדיצ'ב, הנועם אלימלך, רבי זושה, כל אלה היו תלמידי המגיד. בחבורה הזאת הוא היה נקרא גדול התלמידים. אז בפרי הארץ הוא עלה לארץ ישראל. זה נקרא העלייה החסידית הראשונה. העלייה החסידית הראשונה הייתה, רבנו היה בן 5, כשהייתה העלייה החסידית הראשונה, ואז פרי הארץ עלה לארץ עם 400 חסידים, בין 300 ל-400 חסידים, והם התיישבו בטבריה. הם עשו קצת קצת נעו בארץ, טילו בארץ, עד שבסופו של דבר התיישבו בטבריה. שם הייתה ההתיישבות החסידית הראשונה. והמנהיג היה פרי הארץ. אז פרי הארץ סיפר סיפור שבדרך שהם היו על הים, על הבאונייה, אז יום אחד, זה סיפור שפרי הארץ סיפר. יום אחד הוא הלך על הסיפון, הלוך ושוב, הלוך ושוב. והיה לוח עץ גדול של כמה מטר שיצא מהסיפון החוצה. הלוח עץ לא היה לו מעקה, כי בנו איזה משהו שיוצא מהסיפון החוצה. אז הפרי הארץ הלך על הסיפון, הלוך ושוב, ונכנס קצת לדבקות והתבוננות ממקום מאוד גבוה, הוא לא שם לב, הולך הלוך ושוב, הלוך ושוב, תוך כדי ההליכה הוא לא שם לב, הוא עלה על החתיכת עץ הזאת, על הדף עץ הזה, והתחיל ללכת עליו. פתאום הוא התעורר, פתאום הוא שם לב איפה הוא נמצא, שבעצם אין שום דבר עכשיו שמגן עליו. אין שם שום מעקה, תנועה קטנה, יבוא איזה גל, תנועה קטנה, והוא בים, וזהו, מי יודע, מי רואה, מי יכול עכשיו לעזור לו. אז ברגע הראשון, כך הוא מספר, ברגע הראשון הוא נבהל, איפה אני נמצא, איך אני חוזר לסיפון. אבל צדיק גדול מיד שואל את עצמו, אחרי הבעלה הראשונה, הוא שואל את עצמו, רגע, מה השם רוצה ממני? למה השם הביא אותי בעצם לפה, למקום הזה? אז אמר פרי הארץ, שאז הוא למד לימוד גבוה מאוד. במעשה הזה הוא למד לימוד גבוה מאוד. הוא אומר, אני נמצא בבית. כשאני נמצא בבית, יש לי תלמידים, יש לי חסידים, משפחה, הכל בסדר. כשאני הולך על הרצפה אצלי בבית, מה אני מרגיש? אני צריך חסדים של הקדוש ברוך הוא? ברוך השם, הכל בסדר. תראה, הקרקע יציבה. בנו איזה פה חברת בנייה מאוד טובה, בנו את הבניין הזה. יש פה יסודות טובים, הכל בסדר, אין פה שום דאגה.
המציאות נותנת לי ביטחון. הוא אומר, כשהייתי על הדף הזה, באותו רגע הבנתי מה הקדוש ברוך הוא מלמד אותי. גם כשאתה נמצא בבית, תדע לך, רק אני מחזיק את הבית שלך ביציבות. כמו שעכשיו, כדי להחזיק אותך על הדף הזה, על הלוח עץ הזה, שלא יבוא איזה גל ויעיף אותך ואף אחד לא ידע מזה, כך גם כשאתה בבית, באותה מידה בדיוק אני מחזיק את הבית שלך, שלא יבוא איזה גל ויעיף אותך ואף אחד לא ידע מה איתך. אז הוא אמר, ועכשיו הבנתי את הפירוש של הברכה שאנחנו אומרים בבוקר, רוקה הארץ על המים. שבאמת כל הקרקע זה על המים, גל אחד, והכל נמצא. זה, אז, ואז הוא חזר, ואז הוא צריך לחזור לסיפון פרי הארץ. זה נקרא היסוד, היסוד של האמונה. כדי להשיב את האמונה יותר עמוק בלב, ודאי שאנחנו לומדים תורה, מקיימים מצוות, שומעים שבת, תפילין, ודאי כל זה מאיר אמונה בלב האדם. זה ודאי עוזר וזה פועל פעולות גדולות. אבל כדי להגיע למדרגה חדשה לגמרי באמונה, אומר רבי נתן, חייב האדם לעבור דרך שנת שביעית. הפקר. משהו חייב לקרוא לאדם, לקחו לו את האחיזה שלו, האדם חייב לעבור את הבעלה הראשונה, רגע, מי יחזיק אותי פה? מי ישמור עליי פה? הנה, אני עכשיו על איזה לוח עץ, ורגע אחד אני יכול להיעלם. המצב הזה מכריח אותנו לבוא לנקודה של אמונה, לבוא לנקודה של חדשה של התחברות עם הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, אי אפשר בשום פנים ואופן לעלות למדרגה חדשה של אמונה בלי לעבור את הדרך הזאת של ההפקר הזה. לכן, בדור שלנו, זה דור של גאולה, זה דור של משיח, בעזרת השם. אני מאמינים שעד סוף השיעור כבר נשמע את תקיעת השופר. שמעתי אחד, הייתי באיזשהו מקום, שמעתי ברקע אחד מהאנשים הנחשבים חשובים, אבל באמת הם פחות חשובים במדינה, דיבר בלאג על החמור של המשיח. הוא אומר, אנחנו כבר אלפים שנים, והוא אמר את זה בלאג. רק אם אלפים שנים לחמור של המשיח. הצטרתי מאוד שלא הייתי, לידו באותו רגע, רציתי להגיד לו, עד רבה, עכשיו אנחנו מאוד מתחזקים באמונה, הנה, החמור כבר הגיע. עכשיו הוא מגיע למשיח. אז אנחנו מאמינים, החמורים הגיעו, זה כבר... עד רבה, אולי זה הכוונה שהמשיח יבוא רחוב על חמור. קודם יבוא איזה עדר של חמורים, אחר כך יבוא המשיח. אז לפני הגאולה, מכיוון שכל המהות של הגאולה, הפנימיות של הגאולה זה אמונה. מה זה הגאולה? הגאולה זה לחזור להתחברות השלמה עם הקדוש ברוך הוא. זה, עכשיו זה העלמה, זה הסתרה, זה הגלות, וגאולה זה שנשמות ישראל חוזרים לחיבור עם הקדוש ברוך הוא. כשחוזרים לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, אז רואים את אבלי העולם, אז רואים את הטעות, את השטות של העולם. אז בגלל שזה התיקון, לפני זה, עכשיו שאנחנו בהכנה, זה נקרא הקביים, מקווה תדה משיחה, זה ההכנה לקראת הגאולה, לכן אנחנו עוברים הרבה מאוד ניסיונות של אמונה. כי אחרת לא נוכל לקבל את פני משיח צדקנו. משיח צדקנו, מה הוא יעשה? הוא פשוט ירים מסך. ומה נראה מעבר למסך? אין עוד מלבדו. אדם שעכשיו הוא הולך כל הזמן עם כעסים, הקפדות, הוא מקפיד, למה זה, למה זה? פתאום הוא יראה את הבדיחה של הקיום שלו. על מי הקפדתי? הוא ימים ולילות הוא עמד והקפיד על ראש הממשלה, על סגן ראש הממשלה ועל עוד איזה מישהו. אז כל מה הוא דיבר עליהם והקפיד אותם. כשהמשיח יבוא, ירים את המסך, מה אנחנו נראה? שראש הממשלה, הוא בא, מבחינה הפרטית שלו, מן הסתם הייתה לו בחירה, אבל כלפינו, זה בובה. לב מלאכים ורוזנים ביד השם, אז על מי צעקתי? צעקתי על איזה בובה. ואז הוא יראה את החיוך של אין עוד מלבדו. אז לכן, כדי שהנשמה שלנו לא תפרח מרוב בעלה מהגוף, מכינים אותנו לקראת זה. מכינים אותנו לקראת זה, וזה נקרא התיקון של שנת שביעית. השנת שביעית זה היסוד של כל התורה כולה. כל התורה כולה. כל מצוותיך אמונה, אומר דוד המלך בתהילים. ובמקום אחר הוא אומר, דרך אמונה בחרתי. כי בעצם כל התורה שאנחנו לומדים וכל המצוות, הכל זה איך חוזרים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן המצווה הזאת כתוב שהיא ניתנה בהר סיני. וידבר השם אל משה בהר סיני.
וזו השאלה הידועה, שרשי שואל, שחזל, ורשי מביא את השאלה הזאת, שאלה ידועה. מה העניין שמיטה להר סיני? מה הכוונה מה העניין שמיטה להר סיני? מה הכוונה? מה העניין שבמצוות שמיטה הוזכר וידבר השם אל משה בהר סיני? למה דווקא פה הזכירו שזה היה בהר סיני? כל כך הרבה מצוות ניתנו בהר סיני, למה דווקא פה הוזכר שבהר סיני? אז התשובה היא, למה דווקא פה הוזכר? כי בהר סיני קיבלנו את כל התורה כולה. ומצוות שמיטה באה ללמד אותנו את השורשים ואת היסודות של האמונה. תדע לך, תלמד מזה שכל התורה, כל המצוות, זה הכל בשביל האמונה, כמו מצוות שביעית. זה התשובה, מה העניין שמיטה להר סיני. כמו ששמיטה זה אמונה, ככה כל התורה שקיבלנו בהר סיני זה אמונה. זה התשובה של השאלה הזאת. זה הנקודה הראשונה בפרשת השבוע. יש פה עוד יסוד אחד בפרשה, שהפרשה מזכירה את ענייני עבד עברי. מה זה עבד עברי? אדם שהפסיד את כל ממונו, או שגנב ותפסו אותו, אז כתוב ש... ונמכר לך כי ימוך אחיך, כבר נהיה אני, דל, אין לו אפשרות לדאוג לעצמו, ונמכר לך, לא תעבוד בו עבודת עבד. זה נקרא עבד עברי. עבד עברי, התורה אומרת לנו, לא תעבוד בו עבודת עבד. כשכיר, כתושב יהיה עמך. התורה מגלה לנו פה הלכה מאוד מאוד יסודית. אז זה נקרא הלכות עבד עברי. שהיהודי, קונה יהודי להיות עבד, יש כזה דבר, יש כזה דרך. זה הפרשה שלנו, מלמדת אותנו פרשת עבד עברי. אבל אומרת לנו התורה, אם התורה מגדירה לנו ומגבילה מה מותר לאדון לעשות לעבד עברי. איך מותר לו להתנהג אליו? מה התורה אומרת? לא תעבוד בו עבודת עבד, לא כשאר העבדים, אם אתה קונה עבד גוי, כנעני, או שאר אומות העולם, אשר מתנהגים לעבדים. בדרך כלל, עבד היה מבוטל לגמרי לרבו, מה שהרב שלו היה, האדון שלו היה רוצה, הוא היה יכול לעשות בו. התורה אוסרת עלינו לבזות יהודי שנמכר עבד. אז איך להתנהג אליו? התורה אומרת, כשכיר וכשושב יהיה עמך. כמו שיש לך פועל שכיר, יש לך הלכות איך להתנהג עם פועל שכיר, ככה אתה גם חייב להתנהג עם העבד שלך. רק מה, העבד נמכר לכך וכך שנים. נמכר לך עכשיו פועל שכיר לכך וכך שנים. אסור לך לשנות בתנאים האלה. זה אדם שיבזה את העבד שלו, יתנהג אליו שלא כראוי, זה הוא עובר איסור של תורה. ולא רק זה, הגיע שנת שביעית, 7 שנים, אסור להיות עבד יותר משבע שנים. 7 שנים אתה עבד, בשביעית יצא לחופשי. מה זה יצא לחופשי? אתה תיתן לו מתנות, אתה תיתן לו מענקים, ולא רק לו, גם לאשתו ולילדים שלו שבכלל לא היו עבדים אצלך. לכן הגמרא אומרת, מי שקונה עבד קנה אדם לעצמו. בכלל לא משתלם לקנות עבד עברי. אתה קונה כל כך הרבה התחייבויות, אז אתה קנית אדון לעצמך. כל זה למה? כיוון שהכבוד שאנחנו צריכים לחוש אחד לשני, ובאופן כזה שגם אם אדם הגיע מכל מיני סיבות להימכר להיות עבד, אתה צריך לנהוג בו בכבוד, כי הוא לא איבד את הצלם של האדם, הוא עדיין יהודי. זה דבר אחד. רשי אומר פה על הפסוק, ויצא ממך, לא תעבוד בעבודת עבד, אומרת התורה, למה? כי עבדי הם. כי עבדי הם. רשי אומר, מה הכוונה כי עבדי הם? רשי אומר את זה בפרשה הזאת בשתי מקומות. שטרי קודם. מה הכוונה? השטר שלי קודם. מה הכוונה השטר שלי קודם? כשקונים עבד, כותבים שטר. כותבים, רובן נמכר להיות לעבד לשימון, וחותמים את זה בבית דין, הכל מעוגן על פי ההלכה, כדי שלא יהיה פה אחר כך, יום אחד יבוא רובן והעבד, ויגיד לו, אני בעצם אדון, לא, אני לא עבד. לכן מאגנים את זה. עושים את זה, נותנים ביטחון. כותבים בשטר, רובן עבד לשטר, לשימון. אומר רשי, שלמה התורה מחייבת אותנו, למה התורה מחייבת אותנו להתנהג בכבוד כלפי העבד העברי? שהקדוש ברוך הוא אומר, עבדי הם. מה הכוונה עבדי הם? יש לי שטר גם כן. על כל עם ישראל יש לי שטר. עבדי הם. השטר שלי קודם לשטר שלכם. אז אם נמכר לכם, אתם קודם כל צריכים לשאול אותי מה אני מרשה לכם, כי הם עבדים שלי. זה כאילו אני נותן לכם, אני משאיל לכם לתקופה זמנית עבד. אז אתם חייבים לשאול אותי מה אני מרשה לכם לעשות. כי עם ישראל אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. זה
פשט ההלכה. זה בפשטות ההלכה. עכשיו נתבונן, כמו שאמרנו קודם, שכל מצווה יש לה שורש עמוק. בואו נתבונן קצת מה העומק של מה שרש"י אומר פה כשטרי קודם. דבר ראשון, אנחנו רואים בכל אומות העולם ובכל ההיסטוריה, יש כזה מושג שמלווה את ההיסטוריה של העולם, עבד. גם בעם ישראל, אמרנו עבד עברי, יש עבד כנעני, יש עבד גוי, יש כזה מושג. ובכל העולם יש כזה מושג של עבדות. בספרים הקדושים מתחילים, מסבירים לנו מה השורש של העבדות. מדוע? כי כל דבר שיש בעולם, בפרט אם יש בו מצווה, כמו שאמרנו קודם, יש לו שורש רוחני. יש איזה תיקון רוחני שקשור עם המצווה הזאת. מה המצווה של עבד? עכשיו בואו נתבונן קצת מה זה עבד. מה זה בעצם עבד? עבד יש לו אדון שהוא חייב לשמוע בקולו. עד כמה, מה התנאים של ההתנהגות? בסדר, זה תלוי בסוג העבד, זה תלוי בכל מקום, בכל אומות העולם. אבל מה אנחנו לומדים? מה זה עבד? עבד חייב לשמוע בקול האדון שלו. יש מישהו ששולט עליו. אומר, מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, גם בתיקוני הנפש והרוח שלנו, גם כן יש עבדות ואדון. מה זה העבדות שיש בתוך הנפש האדם? בנפש האדם יש כזה דבר. ברגע שאנחנו מקבלים תענוג מאיזשהו דבר, יש איזה דבר שנותן לנו תענוג. זה יכול להיות כל מיני הדברים שבעולם ובבריאה שנותנים לנו תענוג. יכול להיות דברים רוחניים, יכול להיות דברים גשמיים. דברים רוחניים, למשל, שנותנים לאדם כבוד, מכבדים אותו, הוא מרגיש תענוג, הנפש שלו מקבלת תענוג. במקרה אחר, אדם מרוויח ממון, חז"ל אומרים, נפש האדם חומדת ממון. אדם מרגיש תענוג בנפש שהוא מקבל ממון. וכן הלאה בכל דבר ודבר. אז האדם מקבל תענוג. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, הצורך והרצון לקבל תענוג זה מחוקי בריאת העולם. בבריאת העולם הקדוש ברוך הוא עשה אותנו באופן כזה שאנחנו צריכים לקבל תענוג ואנחנו לעולם נחפש את התענוג. ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. כאשר האדם מקבל תענוג מאיזשהו דבר מסוים, ולא משנה מה, כלומר זה יכול להיות, העיקר שזה ייתן לנו תענוג. טבע האדם, טבע נפש האדם, להתחבר ולהתקשר עם התענוג. וכפי קבלת התענוג, כפי העוצמה של התענוג, כפי התדירות שאדם מקבל את התענוג, ככה הולך ויותר ויותר מתחבר ומתקשר עם התענוג. עד שבשלב מסוים, יש מקום מסוים, שהאדם מקבל את התענוג, הוא כבר כל כך מחובר ומקושר עם התענוג, שהוא בשום פנים באופן כבר לא יכול להיפרד מהתענוג הזה. יש לו כזה התחברות והתקשרות עם התענוג, שאם ייקחו לו את התענוג, הוא יכול ללכת ולהרוג בן אדם על זה. זה, הוא נהיה משוגע, נהיה משוגע. בחברה שלנו, בלשון שלנו, איך אנחנו קוראים למצב הזה? יש לזה שם שאנחנו מאוד מכירים אותו. מה זה? התמכרות. בדיוק, זה המושג התמכרות. התמכרות זה התחברות עם התענוג באופן כזה שאדם כבר לא יכול להיפרד מזה. עכשיו תשימו לב, השורש של המילה התמכרות מהו? מכור. כי תמכור עבד עברי. זה בדיוק, אדם נמכר להיות עבד לנותן לסיבת התענוג. כמו שאנחנו מכירים את זה היום במציאות שלנו. התחיל מסמים, אחר כך זה עבר לאינטרנט, אחר כך עבר לעוד כל מיני תופעות שבתוך המציאות שלנו. שאדם מתחבר עם זה, אז הרבה פעמים הוא מתחבר עם זה בכזה עוצמה ובכזה חיבור, עד שהוא כבר לא יכול להיפרד מזה. אמרנו שלוקחים את התענוג מן אדם הוא משתגע, גם לזה יש מושג, גם לזה יש מושג מקובל. איך קוראים לזה? לזה קוראים קריז. שאדם, קריז זה שיגעון, אדם נכנס לשיגעון, הוא לא יכול בשום פנים ואופן. עכשיו לא ייתנו לו את התענוג שלו, הוא יכול להרוג מישהו. אז אנחנו לומדים מפה לומדים חוק עמוק מאוד בנפש האדם. אנחנו לומדים פה ממש תורת נפש שלמה. נפש האדם חייבת תענוגים. מדוע? כי כך נבראנו. אומר הרמח"ל בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא האדם אלא להתענג. זה בבריאת האדם יש את הצורך לקבל תענוג. ואת הדבר הנוסף שאנחנו לומדים, עד כמה הנפש גם מתחברת עם התענוג. כל הירידה של הנשמה לעולם הזה, הנשמה לעולם הזה ירדה.
ירדה מעולם הוא עליון, ירדה לעולם הזה. מה זה מהות הירידה? מהות הירידה זה שלפני שהנשמה ירדה לעולם הזה, איפה היא הייתה? היא הייתה בעולמות רוחניים ששם היה התחברות והתקשרות עם האור של השם בבחינה מאוד מאוד גבוהה. הנשמה שם לא צריכה שום דבר מהעולם הזה. תביא לנשמה בגן עדן, תביא לה עוגת קצפת, היא תראה את זה כחתיכת צועה, היא תראה את זה. מה הקשר בכלל עכשיו לתענוג הזה של עוגת קצפת? מדוע? כיוון שהתענוג שהנשמה מקבלת למעלה, הוא כל כך גבוה, הוא כל כך עוצמתי ורוחני, שאין בכלל שום דבר בעולם הזה שמתקרב לאחד חלקי מיליארד מהתענוג הרוחני למעלה. זה הסוד שנקראת ירידת הנשמה לעולם. כשהנשמה יורדת לעולם, מה זה הירידה? למה אנחנו קוראים לזה ירידה? למה זה לא נסיעה ממזרח למערב? המושג ירידה של הנשמה לעולם הזה, זה שהנשמה נפרדת מהתענוג הרוחני העליון שבו היא הייתה לפני שהיא באה לעולם הזה. ואז הקדוש ברוך הוא ברא בעולם הזה סיבות לתענוג. ואז אנחנו מתחילים להתרגל ולהתחבר ולהתקשר עם התענוגים בעולם הזה. מה התענוג הראשון שהאדם מתחבר ברגע שהוא בא לעולם הזה? לא רואים את זה. תינוק, רק תנסה לו לתת לו את האוכל. הוא לא מבין כלום, מה הוא יודע? איזה צעקות הוא יצעק אם לא תיתן לו את האוכל שלו. את התענוג הזה הוא מיד חייב. זה לא רק לצורך הקיום שלו, שזה גם זה נכון, אלא גם התינוק לומד מהר מאוד לאכול גם לתענוג שלו. בגיל חצי שנה, אתה יכול לראות אותו כבר אומר על מאכלים מסוימים, זה לא, זה כן, זה לא, זה. רק תנסה לו לתת לו את מה שהוא רוצה. אז אתה תשמע פה שעות של צעקות. אז אם היה יכול לדבר, היינו שומעים אותו, תגיד, מה אכפת לך? אתה בן חצי שנה, מה התרגלת? מה אכפת עכשיו לאכול את זה או את זה? לא, אם היה יכול לדבר, הוא אמר, לא, מזה אני מתענג, מזה אני לא מתענג. זה מוטבע בנפש. בנפש האדם כבר מוטבע הרצון והצורך לתענוג. מושג הירידה, מושג ירידת הנשמה לעולם, זה שהאדם, הנשמה נפרדת מהתענוג העליון, מהתענוג הרוחני העליון, יורדת לעולם הזה ומתחילה להתחבר עם תענוגים שבאים פה, מהלבושים ומהדרכים הגשמיים. פתאום האדם צריך אוכל, אחר כך הוא צריך איזו חבילה כזאת, שכל פעם שתהיה קצת יותר גדולה של 100 דולר, תלוי, יש כאלה שאומרים לא רוצים 100 דולרים, רק 200 שקל. שאלתי פעם מישהו למה, הוא אומר זה ציונות, תשמע, אני רוצה כחול לבן. אז דולר, שקל, איזה התחברות שיש לאדם עם החבילה הזאת. ושאר התענוגים, התאווה הידועה וכן הלאה, כבוד, גאווה. אז אנחנו רואים, האדם מתמכר, האדם מתמכר, להרגלים ותאוות של העולם הזה. ככל שאדם יותר מחובר, הנפש יותר צריכה את זה, זקוקה לזה, ומתמכרת לזה, זה המושג בחז"ל שנקרא שערי טומאה. מה זה 50 שערי טומאה, 49 שערי טומאה? שער טומאה הכוונה מידת התחברות נפש האדם עם הטומאה, עם התאוות, עם התענוגים שבאים מתאוות העולם הזה. זה המושג של שערי טומאה. 50 שערי טומאה, משמעות הדבר שאדם כבר לא יכול להשתחרר מזה. אז אנחנו יורדים לתוך עצם הירידה של הנשמה, יורדים לעבדות. עבדות של העולם הזה, עבדות של התאוות, שאנחנו חייבים לקבל, אנחנו חייבים לשמוע בכל התאווה. התאווה אומרת לנו מה לעשות כדי לקבל את התענוג ממנה. צריך לעבוד קשה. היום ממון זה תאווה גדולה, תראו כמה עובדים קשה בשביל הממון הזה. מוכנים לנסוע בכל כדור הארץ, להרוג אנשים, לריב, הכל, רק לקבל את התענוג הזה. זה נקרא סוד העבדות, שאדם נהיה עבד לתאוות שלו. ובאמת, כשאנחנו יורדים לפה, אנחנו בסכנה גדולה מאוד. אנחנו בסכנה מאוד, מאוד גדולה. מדוע? כי יכול להיות שהתאוות שפה יש בעולם הזה, הן יכולות להתגבר עלינו, ובדור שלנו אנחנו רואים שהן גם מתגברות, לא רק יכולות, זה לא רק אפשרות, זה גם מעשה, מתגברות עלינו בכאלה עוצמות, שמה הסכנה שבזה? אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, הסכנה הגדולה, שמרוב התגברות התאוות על האדם, הוא נהיה כל כך עבד להם, עד שהוא בכלל שוכח את התכלית האמיתית. אדם יכול לשכוח מגודל התאוות, בכלל בשביל מה הוא בא לעולם. מה הוא שוכח? הוא שוכח, השכחה, שהאדם שוכח ומפסיק להאמין, יכול להגיע למצב כזה, שבכלל יש תענוג כל כך גדול, כל כך גבוה, הרבה יותר מכל תענוגי העולם הזה.
ואז כשאדם נופל לפה ויורד לתוך התענוגים האלה, אדם בסכנה מאוד גדולה. והקדוש ברוך הוא הבטיח ולא ידח ממנו נידח. הוא רוצה להציל כל נשמה יהודית ולהחזיר כל אחד מאיתנו, להחזיר אותה למקום שלה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא רואה שהסיטרא אחרא, היצר הרע, סמך מן בא אליו, אומר לו, אתה יודע, ראובן, הוא כבר זהו, הוא כבר שלי. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, מה, למה הוא שלך? הוא מראה לו שטרות. מה זה השטרות? השטרות אלה, למעלה זה השטרות הם הוכחות כמה הוא מכור לי, כמה הוא מכור לתענוגים שלי. אומר לו, היה סמך מן לקדוש ברוך הוא, הנה, אתה רואה? זה, זה, זה עבד עולם. זה המושג שנמכר לי לצמיתות, לעולם העד. זהו, כבר, הוא חלק שלי. כשהקדוש ברוך הוא שומע את זה, הוא מתחיל להקפיד על הסמך מן. מתחיל להרגיז לו, אומר, מה הוא אומר לו? אומר לו, רגע, רגע, רגע. בסדר, תראה, תוציא את כל השטרות שלך. הוא מוציא את כל השטרות, בבית דין של מעלה, מוציא את כל השטרות. אומר לו, תראה לי את התאריך. מה זה התאריך? תאריך של כל עבירה שהוא עשה, בן אדם. כל עבירה, הוא מראה לו, תראה, אתה רואה יום זה וזה, שנה זו וזאת, ואת המקום, הכל, יש שם עם צילומים, הכל. זה, לכן יש היום לוויינים, להראות לנו שגם למעלה מצלמים אותנו. הלוויינים זה הכל, זה הכל, זה. להראות לנו שגם מעל הלוויינים מצלמים אותנו. אז הסמך מן בא ואומר לו, הוא מביא לו את כל הראיות. הקדוש ברוך הוא אומר לו, זה לא מועיל. מה זה לא מועיל? הנה, תראה, בית דין, נכון? בית דין מתנהג על פי דין תורה. דין תורה, הנה, אני מראה לך שטרות חתומים, הכל אמת. מה הקדוש ברוך הוא עושה? רשי אומר, זה רשי. רשי אומר שהקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, השטר שלי קודם. הנה, אני אראה לך את השטר שלי. לפני שאתה נבראת, הם כבר היו עבדים שלי. לא משנה ממתי תביא את השטרות שלך, תמיד השטר שלנו לקדוש ברוך הוא, שאנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, תמיד קודם לשטר של הסמך מן. מה עומק הדבר? עומק הדבר זה שאנחנו יורדים להתמכרות של העולם הזה, להתמכרות של התאוות, ההנאות של העולם הזה, אנחנו לאט לאט שוקעים, שוקעים. כשאדם שוקע ומתמכר לתאווה, מה יכול להוציא אותו מהתאווה הזאת? מה יכול להוציא אותו עכשיו מההתמכרות הזאת? עכשיו אדם יש לו אהבה מאוד גדולה, הוא חייב אכילה, שתייה והתאווה ידועה, רק תנסה לו לתת לו את שלושת הדברים האלה, והוא הולך מחפה רבון. אתה רואה שהוא הולך למאפיה הרוסית, להרוג אנשים, הבן אדם הזה. מה יכול להוציא אותו ברגע אחד, בשנייה אחת, להוציא אותו מכל התאוות האלה? תענוג יותר גדול. בדיוק. תן לו רק תענוג יותר גדול. איפה אפשר לראות את זה? אמרנו פעם, לפני כמה זמן, מי שרוצה לראות, ללמוד דרכים בעבודת השם, אם יש לו אפשרות שיהיה בחירות לכנסת, שישתדל, אם הוא יוכל, להתחבר לאיזה כמה, לשבועיים, שלושה, לאחד מהמועמדים לראשות הממשלה. תראו מה זה עבודת השם. יהודי קם בבוקר, בחמש בבוקר, לא אוכל, לא שותה, לא רוצה שום תאווה ידועה, לא אכפת לו שום דבר, עד אחת בלילה, חמש בבוקר, 20 שעות, עובד, במרץ, נוסע ממקום למקום, מדבר, איזה חיות. וואי, זה, זה פלא פלאים, איזה חיות יש לו. אומרים לו, כבוד המועמד להיות ראש הממשלה, תאכל משהו, אתה לא תהיה בריא. אז תוך כדי הנסיעה ממקום למקום, הוא לוקח איזה חתיכת עוגה רק בשביל לקיים את עצמו. הוא אומר, לא, אני פרוש, אני כבר, אני ביטלתי כבר את כל תאוות, את כל תאוות העולם הזה. פעם מישהו סיפר לי על כזה סדר, אמרתי, אי רצון שאני אזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא עובד, את מה הוא עובד? את הכבוד. הכבוד, הגאווה והכבוד, זה תענוג יותר גדול מהתאוות הגשמיות. זה לא שהיהודי הזה, המועמד לראש הממשלה הוא נהיה צדיק גדול. לא, הוא נהיה עבד לתאווה ולתענוג יותר גדול. אז באותו רגע שמתגלה אצלו האפשרות, רק האפשרות, התנוצצות של התענוג היותר גדול, מיד זה מבטל את כל התענוגים הקטנים. מיד הוא פרוש מהם, קדוש וטהור, ממש פרוש מכל התאוות של העולם הזה. לא רוצה לאכול, לא רוצה לשתות. זה הסוד שנקרא שטרי קודם. שרש"י אומר, השטר שלי קודם. למעלה, הקדוש ברוך הוא ממליץ עלינו טוב, אבל איך זה מתגלה בתוכנו, למטה? ואנחנו בדור שלנו, אנחנו רואים את זה הרבה מאוד. יהודי, רוב הדור, עד לפני כמה שנים, רוב הדור לא יודע, לא תורה, לא מצוות, לא כלום. אנשים התרגלו 20 שנה, 30, 40, 50 שנה, כל אחד לפי התיקון הפרטי שלו, עשרות שנים להיות עבד מכור בדור שלנו, מהשערות של הראש עד הכפות הרגליים, כולנו עבדים, עבדים. אדם היה קם בבוקר, היה אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל התאוות של העולם הזה. הוא בפרט. כל יום היה מקשר את עצמו. פעם עם זה, פעם עם זה, כל מיני שיגונות. ואם אולי לא היה לו מוכין באותו בוקר, אז רוצים לעשות אתר של התקשרות.
שיגיד כל בוקר לאדם עם איזה תאווה להתקשר היום. תלוי ביום ראשון, שני, לפי התאריך, יש כאלה שאומרים שזה תלוי ביום שנולדת, יש כזה סודות בדבר הזה. אבל יורדים לעומק עומק התאוות של העולם הזה. ואנחנו רואים, ברוך השם, תופעה פלאית. באמת, היא תופעה מאוד מאוד פלאית. אדם קם בבוקר, יום אחד אדם קם בבוקר, ואומר, לא רוצה את התאוות האלה. הוא אומר לו, תגיד, אתה השתגעת? מה זה? אתה הולך לראות... אתה יכול להרוס את העולם. מה זה אתה לא רוצה? כל העולם זה התאוות. מה, אתה השתגעת? מה פתאום אתה לא רוצה את התאוות? פתאום אדם אומר, אני רוצה לשמור את העיניים. הפעם מישהו בא ואמר לי, החברים שלו אמרו לו, אתה פסיכולוג, מה זה לשמור את העיניים? מה זאת אומרת? לא נברא העולם, אלא בשביל הראיות, ההסתכלות. תראה גם, אבל אני לא יודע, שמעתי מאיזה רב אחד שצריך לשמור עיניים. מה הרב הזה יודע? בוא תראה, אני אראה לך בתורה, פרשת בראשית, סיפור בריאת העולם. הלכה חווה לטייל בגן עדן, כי תאווה אולי עיניים. אתה רואה, בסיפור בריאת העולם יש חיוב. אתה הולך תשאל את הרב, אולי אתה חייב להסתכל לכל הכיוונים. אז אדם, כל התרבות, כל המציאות שלנו, זה רק התחברות והתקשרות עם התאוות. פתאום אדם קם בבוקר, אומר, תשמע, אני לא רוצה את זה. מה אתה לא רוצה? זה אולי זה בעיה נפשית, מחלת נפש. שואלים את האדם, מה אתה כן רוצה? אומר, אני לא יודע, אני מרגיש שאני רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה כבר בעיה פסיכיאטרית. עד עכשיו אדם אולי פסיכולוג יכול לעזור לך, פה חייבים איזה פסיכיאטר בכיר, שאתה חייב טיפול. מה זה להתקרב לקדוש ברוך הוא? מתחילים לחלוק על הבן אדם, לעשות לו מניעות, אתה הורס את הבית, אתה הורס את המשפחה, אתה לא רואה שאמא שאתה כבר חולה מרוב זה שאתה רוצה לחזור בתשובה. האישה, בעלי, התחתנתי בן אדם, פתאום נהיה לי חרדי, מה זה? מה הולך פה? או, הפוך, בכל הכיוונים. והפלא הגדול, שאדם מתעקש בכל הכוח, הוא אומר, לא, אני לא מבטר על זה. על מה אתה לא מבטר? תגדיר על מה אתה לא מבטר. הבעיה שגם לא יודעים בדיוק להגדיר על מה. איהו לא חזי למזלך הזה, הנשמה מרגישה שהיא לא מוכנה בשום פנים באופן לוותר על החיפוש ועל הדרך להתחבר לקדוש ברוך הוא. מאיפה נמשך הכוח הזה? איך פתאום אדם קם בבוקר מקבל כזה כוח, ובאמת אם אנחנו נסעים נתבונן בעומק הדבר, הכוח הזה זה נגד כל העולם כולו. לפעמים עומדים כנגד האדם, כל העולם כולו עומד כנגד האדם הזה. מאיפה האדם מקבל כוח? לפעמים באים, כמה סיפרו לי גם פה בחולון ובעוד מקומות, בחורים צעירים חוזרים בתשובה, באים לבית ספר, אז ההורים עוד לא מוכנים שעזבו את הבית ספר החילוני. הולכים לבית ספר החילוני, אז הם לא מעתיקים מהלוח. שלחו מכתב הביתה, למה אתם לא מעתיקים מהלוח? המורה לא הייתה צנועה, אנחנו שומרים את העיניים. איפה שמענו כזה דבר? בחור ב-16 לא רוצה להסתכל על הלוח כי המורה לא צנועה. המורה רואה, והתלמידים השתגעו פה בבית ספר הזה. איך זה יכול להיות כזה דבר? מאיפה האדם, הנשמה של האדם מקבל את הכוח? זה כל הסוד שרשי אומר, שתראי קודם. מאיפה זה היה נמשך? הקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם ניצוץ אחד מאין סוף, אחד חלקי מיליארדים שבמיליארדים, רק ניצוץ אחד של התענוג של הנשמה שהיה לה לפני שהיא באה לעולם הזה. את התענוג של ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מרגיש את התענוג הזה, הוא לא מבין, מכיוון שזה בא בהסתרה ובהעלמה, לא תמיד אנחנו מרגישים. אור, פתאום אדם אומר, יש לי אור של השם, לא יודע, אני רוצה להתפלל. אחר כך זה הולך ובא והולך ורצו בשוב. אבל ברגע שהתנוצץ בתוכנו האור הזה, זה העבדות הקודמת לכל עבדות העולם הזה. זה השטר של הקדוש ברוך הוא, שהוא קודם לשטר של כל הסמך מהם. ברגע שמאיר בתוכנו ההתנוצצות הזאת, אדם קם על הרגליים ומתחיל להילחם עם כל העולם כולו, ולא רק עם העולם החיצוני. הקושי של המלחמה זה שאדם נלחם עם העבדות שבתוכו, עם כל התאוות שלו, עם כל ההרגלים שלו, ולא מוכן בשום פנים באופן לוותר על זה. כל זה נמשך ממה שכתוב בפרשת השבוע, כעבדי הם. כי יש לקדוש ברוך הוא שטר על כל נשמה יהודית. והשטר הזה, זה הצוד התענוג שהיה לכל נשמה לפני שהיא באה לעולם הזה. והתענוג הזה, זה ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, ובאנו לעולם, נשכח השטר, אצלנו נשכח. הקדוש ברוך הוא יש לו כספת, הוא מאוד מסודר, הכל מסודר, כל השטרות שם מוכנים. כל אחד בעיתו ובזמנו מוציא את השטר של כל אחד, ומתחיל להעיר את זה בעולם. אבל פה בעולם הזה אנחנו שכחנו את השטר הזה. באנו לעולם הזה, נעלם, נשכח מאיתנו. הסתתר, זה העולם.
העולם זה העלמה, נעלם השטר הזה, זה סוד הכתב שהלך לאיבוד בין האילנות, בסיפורי מעשיות, אז ואנחנו באנו לעולם לחפש את השטר הזה, לחזור לעבדות האמיתית, להתחברות האמיתית, כי עבדיים, וזה להתחבר בתענוגים רק עם הקדוש ברוך הוא, ולא עם תענוגי העולם הזה. אבל כולנו יודעים כמה קשה הדבר הזה, איזה קושי גדול כל המציאות הזאת, וכמה היצר רע כל רגע ורגע מתגבר בכל הבחינות, בכל השיגונות של העולם, והיצר רע יש לו הרבה כוחות, מוריד רוחות של תומה חס ושלום לעולם, ואדם קם בבוקר, הוא לא יודע עוד שעתיים איפה הוא יהיה בכלל בכדור הארץ, ופתאום בא איזה רוח, מביאה אותו לפה. החיפוש אחרי השטר הזה הוא מאוד מאוד קשה, הוא מאוד קשה, כי יש העלמה גדולה, זה נקרא סוד בריאת העולם. בריאת העולם, עולם זה העלמה, נעלם השטר, נעלם הייחוד, הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו מסובבים, מחפשים איך להתחבר בחזרה עם הקדוש ברוך הוא. מכיוון שהדרך מאוד מאוד קשה, אז הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לנו. מה העזרה שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו? הוא נתן את כל השטרות, את כל העבדות, את הכל הוא נתן לצדיק האמת. הכל נמצא אצל הצדיק. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אתם לא יודעים איפה לחפש את זה בעולם. אני מבין אתכם, אתם לא יודעים לחפש. תלכו לחפש את הצדיק, כי כל העבדות אצלו. וזה הסוד של הצדיקים. יש כזה מושג שנקרא צדיק האמת, שכשהוא היה חי בחייו, אז הוא מסר את הנפש עד התכלית השלמה ביותר בשביל לעזור לנשמות ישראל. בגלל שהיה לו מסירות נפש כל כך גדולה לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכוח להחזיר את העבדות לעם ישראל. והעבדות זה סוד השטר, זה עבדות רוחניות נפשיות. שהקדוש ברוך הוא נאבד לנו, התענוג של להיות עם השם נאבד לנו, זה הסוד של השטר, ואצל הצדיק זה הכל נמצא. אז זה שכשנחרב בית המקדש, שהיה בית המקדש, אז אומר רבנו אורי הקדוש, היה מושג שנקרא איכות פנים בפנים, בזמן בית המקדש, מה זה איכות פנים בפנים? השטר הוא בהתגליה, אדם היה הולך לבית המקדש, אז פתאום היה בן אדם, היה עובר צמצום, היה הולך לבית המקדש, אז היה מקבל כזה אור של אהבת השם, כזה אור של דבקות, וזה נעלם בחורבן בית המקדש. והתנאים אחרי חורבן הבית ראו את הגלות הקשה שאנחנו יורדים אליה וכל מה שהולך לעבור על כל אחד ואחד מאיתנו, והם התחילו לתקן את העולם. ואחד מהתנאים הכי גדולים שתיקן את העולם זה היה התנאים בעיקר שתקנו את כל הגלות, זה היו רבי עקיבא והתלמידים שלו, ובפרט רבי שמעון בר יוחאי. זה הסוד שרבי שמעון בר יוחאי נכנס לתוך המערה, הוא קיבל על עצמו איסורי מיטה. מה זה? מי קבור בחול 13 שנה? איפה שמענו, הגוף של הבן אדם 13 שנה קבור בחול, זה רק מת קבור בחול 13 שנה. אבל רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר קיבלו על עצמם את ה-13 שנה להיות קבורים בתוך החול, להמית כל בחינה של רע שיש בתוכם. לכן כתוב בספרים הקדושים שרבי שמעון בר יוחאי זכה להגיע למדרגת אדם הראשון שלפני החטא. מה שאנחנו אומרים בשיר של רבי שמעון בר יוחאי, נעשה אדם בעבורך, נעשה את מדרגת אדם הראשון לפני החטא, זה נעשה בשבילך, כי אתה זכית לזה בעולם הזה, להשיג את המדרגה הזאת, בזכות האיסורים של המערה, כי הקדוש ברוך הוא אמר, אחרי החטא הייתה ירידה גדולה, איך מתקנים את הירידה? זה התורה אומרת, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות, שהמיטה מתקנת את חטא אדם הראשון. אז הוא אומר, כתוב בספרים הקדושים, שב-13 שנה שרבי שמעון היה קבור במערה, בתוך החול ולמד תורה, הוא תיקן בזה, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. אז הוא תיקן את סוד המיטה. לכן הוא הגיע למדרגת אדם הראשון לפני החטא, עוד לפני המיטה שלו, לפני פטירתו. כבר בחייו הוא זכה להגיע למדרגה הזאת. וכל העניין של רבי שמעון בר יוחאי, זה היה לקבל ערבות על כל נשמות ישראל. זה הצדיק האמת. הצדיק האמת אומר לקדוש ברוך הוא, אני ערב לכל נשמות ישראל. מה זה הערבות? רק תביא אותם אליי, אתה תעשה סיבות שיגיעו אליי לציון שלי. ואני שמה יעסוק בתיקון הנשמה שלהם. וזה הצדיק שבחייו מסר את נפשו בשביל עם ישראל, קיבל על עצמו איסורים, אין ספור איסורים, כדי לעזור לכל יהודי ויהודי, עד ביד משיח צדקנו, אז עכשיו כל השטרות שלנו, עכשיו נמצאים אצל הצדיק. אז השטרות שלנו היום יש שתי עתקים, יש עתק אצל הקדוש ברוך הוא, לעולם הזה הוריד שתי עתקים, אחד נמצא במירון, אחד נמצא באומן. אז כל אדם שרוצה, לקבל הערה מהשטר שלו, הכוונה לקבל הערה מהשורש הנשמה שלו, מהדבקות בקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, זה נמצא במירון ובאומן, בלג בעומר צריך לנסוע לרבי שמעון, ובראש השנה צריך לנסוע לרבנו.
והם מחזירים לנו את השטרות. הם מגלים לנו את שורש הנשמה האבוד שלנו. שזה כל זה, זה, כל זה, זה הסיפור מעשה מעבדת בת מלך. הבת מלך זה, זה השטר האבוד. זה ההתחברות הפנימית עם הקדוש ברוך הוא שהלך לאיבוד. איפה הלך לאיבוד? בארמון של הלא טוב. בתענוגי העולם הזה, משם אנחנו צריכים לחתור ולבקש איך עוזרים. לכן אומר רבי נתן, הנקודה הראשונה בלמצוא את הבת מלך ולמצוא את השטר ולקבל את ההערה הזאת לתוך הנשמה, הדבר הראשון זה ללכת לצדיק. אנחנו צריכים בלג בעומר, בעזרת השם, לבוא לרבי שמעון בר יוחאי ולהגיד לו, רבי שמעון, שמעתי שהשטר שלי אצלך. אני מבקש לך, תעשה טובה, תחזיר לי את השטר. תאיר לי את הנשמה בתענוגים ובייחוד שהיה לפני בריאת העולם. ורבי שמעון יש לו עין טובה. רבי שמעון, תדעו לכם, רבי שמעון יש לו עין טובה. לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנד, הוא שאלה שאלה. הרב שאל, למה חצי מיליון אנשים נוסעים לרבי שמעון בל"ג בעומר? מה? בסדר, יש כאלה שמבינים, אבל הרי רובה דרובה אפילו לא מבינים למה הם נוסעים. הם מרגישים משהו, רוצים לנסוע. אז הרב אמר דבר נפלא. הם מרגישים שפה יש צדיק שבאמת אוהב אותם. שיש לו אהבה אמיתית אליהם. והאהבה האמיתית של הצדיק אלינו זה לא אהבה שתלויה בדבר. זה אהבה שהוא באמת, כל עניינו זה רק לעזור לנו לחזור אל המקום האמיתי שלנו. לחזור אל הייחוד העליון, שזה ההתחברות שלנו, של נשמות ישראל, עם הקדוש ברוך הוא, שזה המקום האמיתי שלנו. אז אנחנו עושים בל"ג בעומר, זה עד לסיטרא אחרא מותר להגיע עד רבי שמעון. יש הסכם. שנעשה עם הסיטרא אחרא, אמרו לה, למירון את לא מגיעה, ללג בעומר את לא מגיעה. איפה זה כתוב? אומר רבנו אריה הקדוש, כשיעקב ברח מלבן, אז הלבן רדף אחריו. אז שהוא, זהו, אמר לו, למה ברחת? אמר לו, מה אתה רוצה ממני? יעקב הוכיח אותו, אמר, עבדתי בשבילך, וכן הלאה, ואז בסופו של דבר עשו שלום. קרתו ברית. לרגל קריטת הברית, מה הם עשו? הקימו גל אבנים. גל אבנים, והם אמרו, עד לפה מותר לנו לבוא. מזרח לגל הזה, זה השטח של לבן. מערב לגל הזה, השטח של יעקב. הם הסכימו ביניהם שלא אסור לעבור לשום עניין, רק לשלום או למסחר, אסור לעבור את הגל הזה. זה הסוד, הגל זה הגבול בין הסיטרא אחרא לקדושה. זה הגל הזה, זה ל"ג בעומר. גל זה אותיות ל"ג, זה אומר רבנו אריה הקדוש, זה הסוד של ל"ג בעומר, שעד לשם הסיטרא אחרא מותר להגיע. לכן אדם רואה, יש לי קשיים, יש לי מלחמות, יש לי התמודדויות, צריך לברוח לרבי שמעון בל"ג בעומר. להגיד לרבי שמעון, רבי שמעון, עכשיו אני בא איתך, אני רוצה ללמוד איתך גמרא, מותר להגיד לצדיק, אני רוצה ללמוד איתך גמרא. כתוב בגמרא במסכת סוכה בדף ממי, שאמרת שאתה יכול לפתור את העולם מן הדין. אז למה לא פתרת את העולם מן הדין? כי המגמרא שידעת שהקדוש ברוך הוא רוצה, שאנחנו נתאמץ להתקרב אליו, שלא יבוא מישהו יפתור אותנו מן העבודה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעבוד להתקרב אליו. אז לכן רבי שמעון לא פתר אותנו מן הדין. אומר רבי נתן, אבל אם אנחנו מתאמצים לנסוע לרבי שמעון, מתאמצים לנסוע לרבנו, לכל טלטולי הדרך, ואנחנו באים וחוזרים בתשובה, ואומרים תיקון הכללי, ותהילים, ותפילות, ומבקשים לשנות את כל הדרכים שלנו, זה נקרא שעשינו התערותא דלתתא. אז אומר רבי נתן, על זה רבי שמעון אמר, אני עכשיו פותר אתכם מן הדין. אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין. אבל מי שמתאמץ לבוא אליי ולחזור בתשובה, הצדיק אומר לו, אז עכשיו אני פותר אתכם מן הדין. אז הצדיק, רבי שמעון בר יוחאי, צריך לזכור, יכול לפתור אותנו מן הדין, זה להפוך את כל הקטנות לשיא הגדלות, ולהחזיר לנו את השטר, לבוא לרבי שמעון בל"ג בעומר, רבי שמעון, תחזיר לי את השטר, תפתור אותי מן הדין, תרחיק ממני את כל היצר הרע וכל חילותיו, תפעל רחמים על כל עם ישראל. יהיה רצון שנזכה עד ל"ג בעומר בירושלים, בבית המקדש, להיות יחד עם רבי שמעון, עם רבנו ועם כל הצדיקים.